אנחנו ממשיכים לשאלה מספר 4 בבגרות קיץ תשע"ג מועד ב'. השאלה הזו מורכבת משני סעיפים. סעיף א' דן בחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, אנחנו נראה שאנחנו גם נחשב פה נפח גוף סיבוב, וסעיף ב' הוא סעיף שבכלל לא קשור לסעיף א', והוא דן בעצם בבעיות גידול ודעיכה. אז בסעיף א' נתונות לנו שתי פונקציות fx ו-gx, כאשר בשתיהן יש לנו פרמטר a שהוא גדול מ-0. fx שווה ל-e בחזקת מינוס ax ו-gx שווה ל-e בחזקת ax. סעיף א' מורכב משלושה תתי סעיפים. בתת הסעיף הראשון מבקשים מאיתנו לסמן במערכת צירים את השטח הכלוא בין הגרפים של הפונקציות fx ו-gx והישר 1 לחלק ל-a, ולסמן את השטח הכלוא שוב בין הגרפים של הפונקציות והישר x שווה למינוס 1 לחלק ל-a. אז אני יודע שהרבה תלמידים מתבלבלים בדברים האלו בגלל הפרמטר. מה שאני ממליץ לכם לעשות בבעיות כאלו זה פשוט להציב ערך כלשהו במקום הפרמטר. זה יכול לחסוך לכם כל מיני התלבטויות במקרה ואתם לא לגמרי יודעים איך לעשות את זה, אבל במקרה הזה השאלה היא בכל זאת שאלה מאוד מאוד פשוטה. מה שנעשה, פשוט נסרטט את הפונקציות, אבל לפני שנסרטט את הפונקציות אני רוצה רק להסב את תשומת לבכם לכך שהפונקציות fx ו-gx הן פונקציות שאינן פונקציות זוגיות ואינן פונקציות אי זוגיות. בסדר? זאת אומרת שהפונקציה היא לא זוגית ולא אי זוגית. אנחנו נתקלנו במצבים כאלו, אין פה שום דבר מיוחד. הסיבה שאני מזכיר את זה היא מכיוון שאני לא רוצה שאתם תסרטטו את הפונקציות בהסתמך על סימטריות שנובעת כתוצאה מזוגיות או אי זוגיות הפונקציה. בואו נעשה תזכורת קטנה. רשמתי פה באדום שהפונקציה y שווה ל-e בחזקת x, איזושהי פונקציה כללית, אינה זוגית ואינה אי זוגית. אני רוצה להוכיח לכם את זה על ידי דרך השלילה. אם נראה שבנקודה אחת לפחות הפונקציה אינה זוגית ואינה אי זוגית, אז בעצם נוכל להוכיח שהפונקציה היא לא זוגית ולא אי זוגית. בסדר? אני רק מזכיר לכם את זה כדי שלא תסרטטו את הפונקציות על סמך זוגיות או אי זוגיות הפונקציה. אז אם נציב x שווה ל-1 ב-y, בואו נציב x שווה ל-1, נקבל שהפונקציה היא e בחזקת 1. בסדר? מה קורה אם אנחנו נציב x שווה למינוס 1? אז הפונקציה, בואו רק נרשום את הפונקציה מינוס x, היא e בחזקת מינוס x. אז כאשר אנחנו מציבים x שווה ל-1, בואו נרשום שאנחנו מציבים x שווה ל-1, אנחנו נקבל ש-y שווה ל-e בחזקת מינוס 1. ועכשיו ברור לנו ש-e בחזקת 1 שונה מ-e בחזקת מינוס 1, מה שאומר שהפונקציה אינה זוגית. בסדר? בואו נוכיח שהיא גם לא אי זוגית. אז f של מינוס x אצלנו הוא e בחזקת מינוס 1. מינוס f של x זה, בואו נרשום, מינוס y זה בעצם מינוס e בחזקת 1. אז כמובן ש-e בחזקת מינוס 1 שונה ממינוס e בחזקת 1. נכון? אז כפי שאתם רואים הוכחנו שהפונקציה אינה זוגית ואינה אי זוגית, מה שאומר שלא מתקיימת פה סימטריה כפי שראינו בפונקציות זוגיות או אי זוגיות. אוקיי? מאוד חשוב לשים לב לדברים האלו. אז ראינו שהפונקציות אינן זוגיות ואינן אי זוגיות. מה שנעשה פשוט נסרטט אותן לפי איך שאנחנו יודעים שנראית פונקציית אקספוננט, זאת אומרת פונקציה של e בחזקת משהו. אז בואו נעשה תזכורת קטנה. נסתכל על הפונקציה y שווה ל-e בחזקת x. נמצא את נקודות החיתוך עם הצירים. בסדר? זו רק תזכורת, אנחנו עדיין לא מדברים על השאלה עצמה. כמובן שאתם יודעים את הדברים האלו בעל פה, אבל בכל זאת אני רואה לנכון כן להזכיר את זה. אז אם נציב x שווה ל-0, נקבל ש-y שווה ל-e בחזקת 0. זאת אומרת שהוא שווה ל-1, כי כל מספר בחזקת 0 שווה ל-1. מה שאומר שעבור הפונקציה y שווה ל-e בחזקת x, יש לנו את נקודת החיתוך עם ציר ה-y, 0, 1. מה לגבי חיתוך עם ציר ה-x? קל מאוד לראות שבשביל למצוא חיתוך עם ציר ה-x נשווה את y ל-0. בסדר? זאת אומרת שנצטרך לפתור את המשוואה 0 שווה ל-e בחזקת x. ולמשוואה כזו אנחנו יודעים שאין פתרון.
תנסו להוציא לן משני צידי המשוואה ותראו שאי אפשר לעשות לן על 0. בסדר? מה שאומר שאנחנו חושדים שיש לנו פה אסימפטוטה ב-y שווה ל-0. אז בואו נבדוק אם אכן יש לנו אסימפטוטה. אנחנו בעצם בודקים מה קורה לפונקציה e בחזקת x כאשר x שואף לפלוס אינסוף. אז אנחנו מקבלים e בחזקת אינסוף, וזה כמובן שווה לאינסוף. נכון? אז כפי שאתם רואים, כאשר x שואף לפלוס אינסוף, הפונקציה גם כן שואפת לאינסוף, ולכן אין לנו אסימפטוטה ב-x ששואף לאינסוף, אבל אנחנו גם צריכים לבדוק מה קורה לפונקציה כאשר x שואף למינוס אינסוף. בסדר? אז בעצם נוכל לרשום את הביטוי הזה, שזה שווה ערך ללרשום 1 לחלק ל-e בחזקת אינסוף, שזה כמובן שווה ל-0, מה שאומר שיש לנו אסימפטוטה כאשר x מתקרב למינוס אינסוף, y שווה ל-0. בסדר? אז בצורה כללית אפשר להגיד שאם זו מערכת הצירים שלנו, אז הפונקציה חותכת את ציר ה-y בנקודה 0,1, נניח שזה כאן, וכאשר x מתקרב למינוס אינסוף, הפונקציה מתקרבת ל-0, אז פחות או יותר הפונקציה נראית בצורה הזו. זו איזושהי סקיצה כללית של e בחזקת x. בסדר? אז זו הייתה תזכורת קטנה, ועכשיו בואו ניגש לפונקציות fx ו-gx. אז אנחנו יודעים ששני הפונקציות הן בעצם פונקציות אקספוננט, נכון? אז זה שיש לנו פה a, פרמטר a, זה לא באמת משנה לנו הרבה. אנחנו בכל זאת חותכים את ציר ה-y בנקודה 0,1. שוב, אם תציבו x שווה ל-0, אז בכל זאת אתם תקבלו e בחזקת 0, שזה 1. ולכן נוכל להגיד שהפונקציה e בחזקת ax, זאת אומרת פונקציית gx, נראית כמו הפונקציה e בחזקת x. בואו נעביר אותה. העברתי אותה באדום, בואו נרשום שזו הפונקציה gx ששווה ל-e בחזקת ax, כאשר a הוא פרמטר חיובי. דרך אגב, מאוד חשוב לשים לב לכך ש-a הוא פרמטר חיובי. אם a היה פרמטר שלילי, אז היינו צריכים להפוך את המצב. בסדר? תנסו לחשוב על זה קצת אם אתם לא מבינים למה. ומה לגבי הפונקציה fx ששווה ל-e בחזקת מינוס ax? אז שוב, a הוא פרמטר חיובי. בואו נתבונן רגע בפונקציה y שווה ל-e בחזקת מינוס x. אז בכל זאת, כאשר x שווה ל-0, אנחנו מקבלים ש-y שווה ל-e בחזקת 0, וזה כמובן שווה ל-1, אז בכל זאת יש לנו את נקודת החיתוך 0,1. אך הפעם האסימפטוטה קצת שונה. שוב, אנחנו לא יכולים להציב y שווה ל-0, כי אז נקבל 0 שווה ל-e בחזקת x, מה שאומר שכנראה יש כאן אסימפטוטה. אז בואו נבדוק מה קורה כאשר x שואף לפלוס אינסוף עבור הפונקציה e בחזקת מינוס x. אנחנו מקבלים e בחזקת מינוס אינסוף, שזה כמו להגיד 1 לחלק ל-e בחזקת אינסוף, וזה כמובן שווה ל-0. אז שימו לב שהפעם האסימפטוטה שלנו היא כאשר x שואף לפלוס אינסוף, האסימפטוטה היא בכל זאת y שווה ל-0. אז יש לנו אסימפטוטה y שווה ל-0 כאשר x שואף לפלוס אינסוף, ושוב נקודת החיתוך היא 0,1. בואו נעביר את הפונקציה, אני אעשה את זה בסגול הפעם. אז העקום הסגול מתאר את הפונקציה fx, שהיא שווה ל-e בחזקת מינוס ax. אוקיי? ומאיתנו ביקשו לסמן את השטח שכלוא בין הפונקציות ובין הישרים x שווה ל-1 לחלק ל-a ו-x שווה למינוס 1 לחלק ל-a. אז נניח וכאן x שווה ל-1 לחלק ל-a, בואו נרשום x שווה ל-1 לחלק ל-a, בסדר? אז זהו הישר x שווה ל-1 לחלק ל-a, ומכיוון ש-a הוא מספר חיובי, אז נוכל להגיד ש-x ששווה למינוס 1 לחלק ל-a זה בערך כאן. אז מהו השטח? בעצם אנחנו רואים שיש לנו כאן שני שטחים. השטח הזה נקרא לו S1, אוקיי? והשטח השני נקרא לו S2. אלו בעצם השטחים שביקשו מאיתנו לסמן. נעבור לתת סעיף שני, אני אסדר את הלוח. אנחנו עוברים לתת סעיף שני,
ואומרים לנו שהשטחים שסימנו בתת סעיף קודם מסתובבים סביב ציר ה-X. אז אנחנו צריכים להביע כפונקציה של A את הנפח הכולל של גוף הסיבוב שנוצר. אז בעצם אנחנו צריכים לחשב פה נפח גוף סיבוב, והתוצאה תהיה תלויה ב-A. איך אנחנו מחשבים נפח גוף סיבוב? אני אזכיר לכם, בואו נרשום תזכורת. מה שאנחנו עושים זה בעצם מחשבים אינטגרל, נכתוב ש-V שמציין את הנפח, שווה לפאי, כפול אינטגרל מ-x1 עד x2 של הפונקציה בריבוע dx. זו הצורה שבה אנחנו מחשבים נפח גוף סיבוב. אבל אצלנו יש כאן בעיה. דבר ראשון, יש לנו כאן שתי פונקציות, פונקציה עליונה ופונקציה תחתונה. דבר שני, יש לנו כאן שתי שטחים, S1 ו-S2, שמסתובבים סביב ציר ה-X. אז מכיוון שהשטח S1 שווה לשטח S2, קל מאוד לראות את זה מטעמי סימטריה, מה שנעשה פשוט נחשב את נפח גוף הסיבוב של אחד השטחים, ונכפיל אותו פי 2. בעצם, בואו אני ארשום את זה כבר כאן, תת סעיף שני, אנחנו אומרים ש-V, הנפח הכולל, שווה ל-V של S1, הנפח של סיבוב השטח S1, ועוד V, הנפח של סיבוב השטח S2. אבל מכיוון שנפח גוף הסיבוב של S1 שווה לנפח גוף הסיבוב של S2 מטעמי סימטריה, נוכל להגיד שבעצם V, הנפח הכולל, שווה לפעמיים V של S1. בעצם נצטרך לחשב נפח גוף סיבוב רק של שטח אחד. בסדר? אז למה שווה V של S1? הוא שווה לפאי כפול אינטגרל מ-0 ועד ל-1 לחלק ל-A. שימו לב שבתוצאה אנחנו מצפים להישאר עם הפרמטר A של הפונקציה העליונה בריבוע מינוס הפונקציה התחתונה בריבוע. הפונקציה העליונה היא E בחזקת AX, אז F זה בעצם GX בריבוע, מינוס הפונקציה התחתונה שהיא FX, זאת אומרת E בחזקת מינוס AX בריבוע, ועל כל זה אנחנו מפעילים את האינטגרל. בסדר? אז למה זה שווה? בעצם בואו נסדר את זה קצת, את האינטגרל, לפי חוקי החזקות נוכל לרשום E בחזקת 2AX מינוס E בחזקת מינוס 2AX. בסדר? עכשיו אל תבלעו מהאינטגרציה פה, האינטגרציה היא אינטגרציה מאוד מאוד פשוטה. איך אנחנו עושים אינטגרל על E בחזקת X? האינטגרל של E בחזקת X הוא פשוט E בחזקת X, אבל אצלנו המצב הוא קצת שונה. יש לנו אינטגרל של E בחזקת פונקציה כלשהי, במקרה שלנו 2AX או מינוס 2AX. אז במקרים כאלו אני אזכיר לכם שאינטגרל של E בחזקת נניח AX פלוס B פשוט שווה ל-E בחזקת AX פלוס B לחלק לנגזרת הפנימית, ל-A, נכון? כי A הוא נגזרת של AX פלוס B. אם זה היה נגזרת, אז היינו כופלים בנגזרת הפנימית. אוקיי? אז שימו לב להבדלים בין אינטגרציה לנגזרת. בנגזרת אנחנו תמיד כופלים בנגזרת פנימית, באינטגרציה אנחנו תמיד מחלקים בנגזרת פנימית. אוקיי? אז זה פאי כפול, בואו נעשה פה סוגריים מרובעים, E בחזקת 2AX לחלק ל-2A מינוס E בחזקת מינוס 2AX לחלק למינוס 2A בין 0 ל-1 לחלק ל-A. אני שם לב שהתבלבלתי קצת בגבולות של האינטגרציה, רשמתי בטעות חצי, אז בואו נתקן את זה. אני מתקן את זה ל-1 לחלק ל-A, ונסגור את הסוגריים. אז נקבל שזה שווה פאי כפול. אפשר לסדר את זה קצת, נקבל E בחזקת 2AX לחלק ל-2A פלוס E בחזקת מינוס 2AX לחלק ל-2A בין 0 ל-1 לחלק ל-A.
אפשר לעשות פה מכנה משותף, במקרה שלנו זה 2a, נוציא אותו מחוץ לסוגריים, נקבל פאי לחלק ל-2a, ועכשיו נציב את הגבולות, נקבל, כאשר אנחנו מציבים 1 לחלק ל-a, נקבל e בחזקת 2a כפול 1 לחלק ל-a, פלוס e בחזקת מינוס 2a כפול 1 לחלק ל-a. זה במקרה ואנחנו מציבים 1 לחלק ל-a, ועכשיו אנחנו צריכים להחסיר כאשר אנחנו מציבים 0, אז זה יהיה e בחזקת 2a כפול 0, פלוס e בחזקת מינוס 2a כפול 0. נסדר את זה עוד קצת, נקבל פאי לחלק ל-2a מחוץ לסוגריים, ואנחנו רואים שמצטמצם לנו ה-a, אז נקבל e בריבוע, פלוס, שוב מצטמצם ה-a, e בחזקת מינוס 2, מינוס 2a כפול 0 זה 0, אז יש לנו e בחזקת 0 זה 1, מינוס, שוב 1. אז בעצם אנחנו מקבלים פאי לחלק ל-2a כפול e בריבוע פלוס e בחזקת מינוס 2 מינוס 2. זהו נפח גוף הסיבוב של השטח S1. נמשיך הלאה. אנחנו רוצים לחשב את נפח גוף הסיבוב שסימנו בתת סעיף 1, זאת אומרת של S1 ו-S2. אז כפי שהסברתי קודם, אנחנו אומרים ש-V הכולל שווה לפעמיים V של S1. זאת אומרת 2 כפול פאי לחלק ל-2a של e בריבוע פלוס e בחזקת מינוס 2 מינוס 2. אנחנו רואים שהשתיימים מצטמצמים ואנחנו נשארים פשוט עם פאי לחלק ל-a כפול e בריבוע פלוס e בחזקת מינוס 2 מינוס 2. זהו נפח גוף הסיבוב כתלות ב-a. בסדר? שימו לב שזה תלוי ב-a. זאת אומרת ש-v של a שווה לפאי לחלק ל-a כפול e בריבוע פלוס e בחזקת מינוס 2 מינוס 2. זה מה שביקשו מאיתנו בתת סעיף 2. נסדר את הלוח ונמשיך לתת סעיף שלישי. אנחנו ממשיכים לתת סעיף שלישי, ובתת סעיף שלישי אנחנו צריכים לסרטט סקיצה של גרף הפונקציה VA. בסדר? זאת אומרת שלפונקציה שמצאנו בתת סעיף קודם, במילים אחרות אנחנו צריכים לסרטט גרף של פונקציה שמתאר את היחס בין הנפח לפרמטר A. בסדר? אז בואו נסתכל רגע על הפונקציה VA שמצאנו בתת סעיף קודם. אתם רואים אותה פה. אז שימו לב שהפונקציה היא רק של משתנה A. נכון? בדרך כלל אנחנו מדברים על פונקציות של משתנה X, הפעם אנחנו מדברים פשוט על פונקציה של משתנה A. זאת אומרת שציר ה-X שלנו יהיה בעצם ציר ה-A, ציר הפרמטר A, וציר ה-Y יהיה הציר V שמציין את הנפח. אוקיי? כי V זהו בעצם נפח גוף הסיבוב. אז זו מערכת הצירים. כאן זהו הציר V, וזהו הציר A. בסדר? ואנחנו צריכים לסרטט את הפונקציה הזו. עכשיו שימו לב שאת הפונקציה הזו אנחנו גם יכולים לרשום בצורה הבאה. V כתלות ב-A שווה ל-1 לחלק ל-A כפול פאי כפול E בריבוע פלוס E בחזקת מינוס 2 מינוס 2. עכשיו כל הביטוי הזה של הפאי והסוגריים הוא איזשהו מספר בסופו של דבר. אתם יכולים לעשות את זה במחשבון, תקבלו 17.7 בערך. מה שמעניין אותנו שזה מספר כלשהו, אוקיי? זאת אומרת שהפונקציה שלנו היא פונקציה מהצורה של מספר כלשהו לחלק ל-a, נכון? זו הפונקציה שלנו בסופו של דבר. עכשיו הפונקציה הזו מאוד דומה לפונקציה, בואו נקרא לה hx, 1 לחלק ל-x.
נכון? ואת הפונקציה הזו אנחנו יודעים איך לסרטט. בעצם אנחנו יכולים להגיד שהסרטוט של הפונקציה 1 לחלק ל-x זה אותו סרטוט כמו של הפונקציה המספר כלשהו לחלק ל-a. בסדר? אז איך הפונקציה הזו נראית? היא נראית בדיוק כמו שנראית פונקציית 1 לחלק ל-x. בואו נעביר אותה. אז בירוק העברתי את הפונקציה v כתלות ב-a. בסדר? אנחנו יודעים שלפונקציה יש שתי אסימפטוטות, האסימפטוטה שהיא ציר ה-y והאסימפטוטה נוספת שהיא ציר ה-x. בסדר? אם אתם לא זוכרים למה, אתם פשוט יכולים לחקור את הפונקציה הזו. דרך אגב, במידה ולא הצלחתם לזהות שהפונקציה שאנחנו מדברים עליה היא בעצם פונקציה מהצורה של 1 לחלק ל-x, אז מה שאני ממליץ לכם לעשות זה להציב כל מיני ערכים במקום המשתנה שלנו, במקום a, ולראות איך הפונקציה הזו נראית פחות או יותר. בסדר? אבל הסרטוט הזה הוא לא סרטוט מדויק. ולמה לא? כי הפונקציה v של a היא בעצם פונקציה שמתארת את הנפח כתלות בערך הפרמטר a. שימו לב שבשאלה במפורש אמרו לנו ש-a גדול מ-0, נכון? זאת אומרת שכל התחום בו a שלילי הוא בעצם תחום שהוא מחוץ לתחום ההגדרה של הפונקציה, אז כל החלק הזה שברביע השלישי הוא לא בתחום. אוקיי? בנוסף, אנחנו יודעים שהנפח חייב להיות חיובי. הנפח, כמו השטח, לא יכול לקבל ערכים שליליים. בסדר? ולכן אנחנו כמובן לא יכולים לרדת מתחת לציר ה-x. זאת אומרת מתחת לציר ה-a. בסדר? אז בעצם אנחנו נשארים אך ורק עם הפונקציה שתחומה ברביע הראשון. בסדר? אז הפונקציה אינה מוגדרת ברביע השלישי. ברביע השלישי אנחנו רואים שערכי ה-a וה-v שליליים, ולכן זה לא בתחום, ואנחנו מדברים אך ורק על התחום שנמצא ברביע הראשון. זהו v של a. בואו נרשום בסוגריים ללא רביע שלישי. אוקיי? אז זה היה סעיף א' בשאלה, נמשיך לסעיף ב'. אנחנו ממשיכים לסעיף ב', וכפי שציינתי בתחילת השאלה, אין קשר בין סעיף א' לסעיף ב'. סעיף א' דן בחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, סעיף ב' בבעיות גידול ודעיכה. אז בואו נראה. בתאריך הראשון בינואר 2005 הופקד בבנק א' סכום כסף מסוים, ובאותו תאריך הופקד גם בבנק ב' אותו סכום כסף. בכל אחד מהבנקים סכום הכסף שהופקד גדל כל שנה באחוז קבוע. נסמן בירוק את הנתונים החשובים. אנחנו יודעים שהפקדנו לשני בנקים שונים אותו סכום כסף. בסדר? דגש על אותו סכום כסף. בכל אחד מהבנקים סכום הכסף שהופקד גדל כל שנה באחוז קבוע, מה שאומר שמדובר פה על גדילה מעריכית. כעבור 7 שנים בבנק א' היו 12,298 שקלים. בבנק ב' כעבור 7 שנים היו 13,162 שקלים. בסדר? מה שאומר שבבנק ב' הריבית קצת גבוהה יותר מבבנק א', כי אנחנו רואים שאחרי אותה תקופת זמן ובהשקעה של אותו סכום כסף יש לנו בבנק ב' קצת יותר מבבנק א'. כעבור כמה שנים מהתאריך הראשון בינואר 2005 יהיה בבנק ב' סכום כסף הגדול ב-25% מסכום הכסף שהיה בבנק א'. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות פה. בעצם שואלים אותנו מתי, כעבור כמה שנים, כעבור כמה תקופות זמן, תקופות הזמן במקרה שלנו הן שנים, יהיה בבנק ב' סכום כסף הגדול ב-25% מסכום הכסף שיהיה בבנק א'. אז לפני שבכלל ניגש לאיך אנחנו פותרים את השאלה, בואו נראה מה אנחנו יכולים להוציא לגבי הגדילה המעריכית של כל בנק. בסדר? אז בואו נרשום כאן בנק א'. נרשום את כל הנתונים עבור בנק א', נראה מה המשוואה שמתארת את הגדילה בבנק א', ואותו דבר נעשה בבנק ב'. רק לפני שנמשיך אני אזכיר לכם, הפונקציה שמתארת גדילה ודעיכה מעריכית, אני ארשום אותה באדום, היא פונקציה מהצורה של ft, הערך בזמן מסוים, בזמן t, שווה ל-f ב-t שווה ל-0, לכמות ההתחלתית, כפול a, שהוא בעצם מציין את הגדילה או את הדעיכה, בחזקת t, בחזקת התקופות.
במקרה שלנו T נמדד ביחידות של שנים. אז בואו נראה. מה היה סכום הכסף הראשוני? אנחנו לא יודעים, אז בואו נרשום פשוט F ב-T שווה ל-0. מה לגבי A? גם אותו אנחנו לא יודעים, אז בואו נרשום פשוט A של בנק א', אוקיי? אנחנו יודעים שלאחר 7 שנים, זאת אומרת ב-F כאשר T שווה ל-7, יש לנו סכום כסף של 12,298 שקלים. אז מפה נוכל להגיד ש-12,298 שווה ל-F ב-T שווה ל-0, שאנחנו לא יודעים למה הוא שווה, שזו בעצם הכמות כסף שהפקדנו בהתחלה, כפול A של בנק א' בחזקת 7, נכון? כי אנחנו מדברים על 7 שנים. הרי הסכום 12,298 זה סכום שאנחנו מקבלים כעבור 7 שנים. נעבור לבנק ב'. מה אנחנו יכולים להגיד לגבי בנק ב'? אנחנו לא יודעים מה הכמות ההתחלתית, אז נסמן אותה ב-F של T שווה ל-0 גם כן. אנחנו משתמשים באותו סימון כי אנחנו יודעים שהפקדנו את אותו סכום כסף בבנק א' ובבנק ב'. אז בעצם אפשר להגיד ששני הערכים האלו הם ערכים שווים. מה לגבי הגדילה בבנק ב'? אנחנו לא יודעים, בואו נסמן אותה בתור A של בנק ב'. כמובן ש-A של בנק ב' שונה מ-A של בנק א', אוקיי? מה אנחנו יודעים לגבי הסכום כסף כעבור 7 שנים? הוא שווה ל-13,162. בסדר? אז מפה נוכל לכתוב את המשוואה 13,162 שווה ל-F ב-T שווה ל-0 כפול A של בנק ב' בחזקת 7. אז שימו לב שיש לנו כאן שתי משוואות עם 3 נעלמים. F ב-T שווה ל-0, A של בנק א' ו-A של בנק ב'. אז כפי שראינו בשיעור, אנחנו יכולים למצוא יחס בין A של בנק א' ל-A של בנק ב'. מה שנעשה פשוט נחלק את שתי המשוואות. בואו נמשיך את זה כאן. בעצם נוכל להגיד ש-13,162 לחלק ל-12,298 שווה ל-F ב-T שווה ל-0, זה עבור בנק ב', כפול A של בנק ב' בחזקת 7, לחלק ל-F ב-T שווה ל-0, כפול A של בנק א' בחזקת 7, ואנחנו יודעים שהפקדנו את אותו סכום בבנק א' ובבנק ב', ולכן זה וזה מצטמצמים, הם הרי שווים אחד לשני. זאת אומרת שהיחס 13,162 לחלק ל-12,298 שווה ל-A של בנק ב' לחלק ל-A של בנק א', וכל זה בחזקת 7. בסדר? אז מפה אנחנו יכולים להוציא יחס. נוציא שורש מסדר שביעי משני צידי המשוואה, נקבל 13,162 לחלק ל-12,298, כל זה בתוך שורש מסדר שביעי, זה שווה ל-A של בנק ב' לחלק ל-A של בנק א'. תעשו את זה במחשבון ותקבלו 1.0009746, מה שאומר ש-A של בנק ב' שווה ל-1.00976 כפול A של בנק א'. מצאנו את היחס בין A של בנק ב' ל-A של בנק א'. אנחנו רואים שהערך A של בנק ב' קצת גדול יותר מערך ה-A של בנק א', נכון? וזה מאוד הגיוני, כי אנחנו יודעים שכעבור 7 שנים בנק ב' נותן לנו סכום כסף גדול יותר מהסכום שנותן בנק א'. טוב, אז בואו נמשיך, אני אמשיך כאן. שאלו אותנו, כעבור כמה שנים אנחנו צריכים למצוא את T, יהיה בבנק ב' סכום כסף הגדול ב-25% מסכום הכסף שהיה בבנק א', מה שאומר בעצם שיש לנו משוואה שאומרת שבנקודה כלשהי F של T בבנק ב', בואו נרשום F ב',
שווה ל-1.25, כי אנחנו מדברים על סכום שגדול ב-25%, ולכן אנחנו אומרים 1.25, כי זה סכום שגדול ב-25%. אם זה הסכום שנמוך ב-25%, היינו אומרים 0.75. האחד מציין את ה-100% בעצם, כפול F של בנק א' בזמן T. זו המשוואה שבעצם מתארת את הבעיה. אז בואו נרשום, פשוט נציב, F ב-T שווה ל-0, עבור בנק ב' ו-א' זה אותו הדבר, כפול A של בנק ב' בחזקת T. נכון? זה בעצם מתאר את F של T עבור בנק ב', שווה ל-1.25 כפול F של T שווה ל-0 כפול A של בנק א' בחזקת T. בסדר? ושימו לב ששוב, הסכום הפקדה הראשוני מתבטל, F ב-T שווה ל-0 מתבטל, ובעצם אנחנו נשארים עם המשוואה A של בנק ב' בחזקת T שווה ל-1.25 A של בנק א' בחזקת T. נכון? אבל אנחנו יודעים מהו היחס בין A של בנק א' ל-A של בנק ב'. בעצם אם נציב את כל הביטוי הזה, נוכל להגיד ש-1.00976 כפול A של בנק א', כל זה בחזקת T, שזהו הזמן שאנחנו מחפשים, שווה ל-1.25 כפול A של בנק א' בחזקת T. אז בעצם אנחנו רואים ש-A של בנק א' מתבטל, אז זה וזה מתבטל, ואנחנו נשארים עם המשוואה 1.00976 בחזקת T שווה ל-1.25. בסדר? איך אנחנו פותרים את המשוואה הזו? פשוט נוציא לן משני צידי המשוואה. אז אם אנחנו מוצאים לן משני צידי המשוואה, לפי חוקי הלוגים אנחנו יכולים להוציא את החזקה מחוץ ללן, אז נרשום T כפול לן של 1.00976 שווה ללן של 1.25. נבודד את T ונקבל ש-T שווה ללן של 1.25 לחלק ללן של 1.00976. תעשו את זה במחשבון ותקבלו 23.0073. אז כמובן שאפשר להגיע את זה למטה, בעצם נקבל 23. זאת אומרת שכעבור 23 שנים, סכום הכסף בבנק ב' יהיה גדול ב-25% מסכום הכסף שהיה בבנק א'. אוקיי? כעבור 23 שנים. אז כפי שאתם רואים, שאלה מספר 4 היא שאלה פשוטה יחסית. סעיף א' דן בחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי. הדגש פה היה על חישוב נפח גוף סיבוב. גם בתחילת השאלה התעכבתי קצת על העניין הזה ש-fx ו-gx הן פונקציות שאינן זוגיות ואינן אי-זוגיות. גם פונקציות כאלו קיימות. וסעיף ב' הוא סעיף פשוט שבעצם דן בבעיות גידול ודעיכה.